מדמנה, שזה מזכיר את העיר שמוזכרת ביהושע, מדמנה, ולכן הרבה שנים חשבו ששם זה העיר המקראית. אבל בסקר החירום ראו ששם אין, טוב, על מה ששם אנחנו נדבר שם ונגיד מה שיש פה. אז פה זה כנראה מדמנה מקראית, וזאת למה? יש פה שרידים כמעט מכל התקופות. אם נתחיל בתקופה הכלקוליתית מצד מזרח, איפה שהיינו קודם, זו תקופה של בית ראשון, ופה מצאו יותר שרידים, בעיקר קרמיקה של בית שני, יש פה גם שרידים ביזנטיים ומביניים. מעניין לציין שפה זה ממש הגבול שבין בין ההר, בין יהודה לבין הנגב. אומנם היום הגבול עובר קצת יותר דרומה, אבל כבר מבחינת המסלה, אנחנו נמצאים ממש בפתחו של הנגב, והרי הגיר, אנחנו עוד מעט נעלה עליהם, נרגיש את זה ברגליים. מפה מתחיל המסלה של הנגב, האדמה רכה. אין פה יותר מדי שרידים על הגבעה הזאת, רק פחות או יותר מה שאנחנו רואים. חשבתי שאולי דרך חפירות שוד נגלה עוד משהו, זה הארכיאולוגים המודרני במזרח התיכון, אנחנו נעזרים בהם הרבה בדרך כלל, אבל צריך קצת לעודד אותם פה, הם קצת התעצלו, אז אני לא רואה פה שום ממצא חדש. אז מכאן אנחנו פונים... חירבה תטרית, זה חירבה שהייתה מיושבת בכל התקופות, והסברתי שמה שלנו חשוב בתור יהודים, שזה עם הכניסה לארץ בימי יהושע, זה אחת הערים של שבט יהודה, מדמנה. יכול להיות שהמקור השם תטרית אולי מהקיצורה, זאת אומרת מאותו קיצורת מגוון, משום שכל הרכס הזה הוא משתרע מצפון לדרום בערך 700 מטר, אז מה שאנחנו רואים שם איזשהו, זה הקצה המערבי, זה הקצה המזרחי, ולא רואים את הדרום, אי אפשר לראות בעצם בהמשך. שמעון, אתה יודע מה דעתי על ארכיאולוגים ודמיון ודברים כאלה? כל אחד אני נותן להם לדמיין מה שהוא רוצה. ושמאוד, עוד פעם, זה פה דוגמה קלאסית לזה שחשבו שהערבים משמרים את השם של מדמנה, שזה אנחנו עוד מעט נראה את החירבה, זה פה מעבר לזה הנקודה הבאה שלנו, ובפועל זה לא נכון, החירבה היא פה ולא שם, מבחינה חרסים, זה הוכח מעל כל צל של ספק, לכן מאחר שאני לא בתחום ספרות וגם לא בתחום השירה וגם לא בתחום הארכיאולוגיה, אז את הדמיון אני משאיר לאנשים אחרים, אני מהמדעים. זהו, מפה אנחנו פונים צפונה, יש לנו דרך פה, אנחנו קצת מתחילים בדרך יותר קשה, אנחנו צריכים לעבור את הרכס שמולנו מצד צפון וניפול ישר לחירבת מדמנה, היא לא מדמנה המקראית. רגע, והמקום הזה איך הוא נקרא? טרית. תת טרית. תף תף רשיות תף. הגימטריה זה הרבה.